הנה, זה חבר של אחיך, חבר טוב שלי, רפי. כן. הנה, אני מדבר. עכשיו, השם שלך שכחתי? יואל. יואל חם יצלם אותי. על האגרופים. עכשיו אני שם את זה כדי שזה ברזל שלא ייכנס לי בתוך הגוף. על הבטן. בשידור חי, פעם ראשונה שאני עושה את זה. על מפתח הלב. כל הגוף, על זה. עכשיו חוזר ועושה את התרגיל המיוחד שלי על האגרופים. ולא קראו לי לנינג'ה ישראל. יפה, שילמתי אותך יפה. תצליח. אני עכשיו הולך לפגישה עם ראש העיר. יש לי גם תרופה נגד הקורונה.